פרשת בשלח. היום שהוא יום סגולה לפרנסה. כל אחד יעצור היום מתישהו, יום שלישי, בשבוע של פרשת בשלח, פרשת המן. פרשת המן יש עד השקיעה. פרשת המן, שניים מקרא ואחד תרגום. אני שלחתי בקבוצות. עכשיו, רבי מנחם מנדל מרמינוב, שהוא זה שדיבר על הסגולה הזאת, אמר גם שבכל יום שלישי, אדם שיש לו בעיות בפרנסה, ידליק נר לעורר זכות רבי מנחם מנדל מרמינוב בן יוסף ויקרא פרשת המן בשעות האור. שניים יקרא ואחד תרגום, וסגולה מאוד בדוק ומנוסה לפרנסה בכל יום ויום. אבל מה גם שפרשת בשלח זה הפרשה של הפרנסה, זה הפרשה שבת שירה, שבת הזאתי, וכל הסיפור הזה של המן וכל ה... יש פה המון סגולות בפרשה הזאתי. שאלו אותי, עד שקמתי בבוקר, איך יכול להיות שבשבוע כזה מסוגל קורים דברים כאלה רעים? זאת אומרת, איך זה יכול להיות? שאלו אותי הבוקר, איך שקמתי בבוקר היום, קיבלתי טלפון, איך יכול להיות? איך יכול להיות שדווקא בשבוע יש פה, בפרשה הזאת, זה, אני לא יודעת מאיפה להתחיל. אני פשוט התחלתי מהמן כי זה היום. למה? בתוך פרשת המן יש חינוך לאיך עושים, איך מתפרנסים. בדרך הקדושה. בתוך, מה זה חינוך איך מתפרנסים בדרך הקדושה? חינוך של לאסוף עומר לגולגולת, לאסוף לפי המגיע לך, להבין שכל אחד מקבל את שלו, להבין שכל אחד לפי האמן, כן היה תלוי גם בעבודה של האדם הרוחני. מה זאת אומרת? כולם קיבלו מן מעם ישראל, הערב רב היום מקבלים את השירים מהם. היום השם הפך את זה, אבל אז ככה זה היה. אבל אחד שהיה לו יותר זכויות, הוא היה צריך ללכת פחות רחוק. הוא היה מפוצה בפתח של האוהל, והמן שלו היה מחכה לו שם. אחד שהיה לו יותר, פחות זכויות, היה צריך ללכת להסתובב. לבריאות. היה צריך להסתובב. כן, זה לרחות שזה אלרגיה גם. מאוד הגיוני בעיניי. תשתי משהו. תשתי איזה משהו. אז אחד שהיה לו פחות זכויות, הוא צריך ללכת יותר רחוק. יש במקרר מים, יש גם במקרר השני. יש פה ויש פה. אז לא, זה שמה. יש שם בקולר פה. לא, בסדר, יש שם המים מנהל. לא. יש מישהו שהיה לו פחות זכויות, הוא היה צריך ללכת רחוק. עכשיו, הטעם של המן, יש לו טעם בסיסי, טעם לשד השמן, צפיחית בדבש לשד השמן, אבל מי שהיה לו זכויות יכול היה לטעום בזה כל מיני טעמים רוחניים, הכל לפי המבנה הנשמה של האדם, היכולת הרוחנית שלו, זאת אומרת זה היה מותאם לצרכים של האדם, המן. עכשיו, אומרים להם, אל תשמרו ממנו. לא לעשות חסכונות. למה? מי שהיה עושה כל יום תקבלו את החלק שלכם. תאמינו שכל יום אתם מקבלים. תאמינו שכל יום אתם מקבלים. עכשיו, אנחנו היום עושים ביטוח, ביטוח לביטוח של הביטוח. חיסכון על החיסכון של החיסכון. והוא אומר להם, אל תפחדו. אתם כל יום תקבלו את המנה שלכם. השם יפרנס. השם מוריד לכם משמי השמיים. יש מלא סיפורים על הנושא הזה של הפרנסה, של ההשגחה. אנחנו פשוט בדורות האלה מאוד איבדנו את הקשר שלנו לאלוקות שבפרנסה. יש סיפור של רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, על איזשהו, הוא גידל יתומה. גידל יתומה בתוך ביתו. והיתומה הזאת היא הייתה צריכה באיזשהו שלב להתחתן. ואתם יודעים, מצא לחתן. מצא לחתן, ירא שמיים וטוב וזה, והיו אומרים להתחתן. בקיצור, יום החתונה מגיע, בוקר יום החתונה מגיע, יוצאים השוטרים של הפריץ, היו פעם פריצים כאלה, של הפולנים, של כל הגרמנים, פולנים, כל הגויים האלה, יוצא הפריץ, מסתובב, הם היו מסתובבים, כל פעם שהיה נגמר לו הכסף, היו תופסים איזה יהודי, מבקשים כופר של הוציא אותו. עכשיו, כל היהודים ראו אותם כשהשוטרים באים, הבינו שהם בורחים. עכשיו, החתן, יום החתונה, עצמים, מתפללים, הוא היה כולו עסוק בצום בתפילה, הוא לא שם לב, באו השוטרים של הפריץ, כתפו אותו.
זרקו אותו אצל הפריץ בכלא. יום חתונה. היתומה באה לרבי לוי יצחק מברדיצ'ב ואומרת לו, רבי, רבי, רבי. החתן שלי אצל הפריץ, עכשיו לך תדע כמה כסף הם רוצים עליו, ואין לנו שקל, זה יתומה, מאיפה יביאו? הוא לא היה עשיר והיא לא הייתה עשירה. אין שם כסף, אין מי שיביא. מה עושים? היום צריך איתכם, אמר לה, ביתי, אל תדאגי, אין פלא, הקדוש ברוך הוא, היום את מתחתנת. הלך, אסף עוד איזשהו רב, לא זוכרת את השם, הלכו שני הרבנים האלה יחד, בדרך נכנסו לפריץ. עכשיו הם נכנסים, אתם יודעים, יש שם שומרים, יש שם זה, הם איכשהו עוברים את כל השמירה, מוצאים את הפריץ מתגולל שיקור בחדרו, נכנסים עליו, אומרים, איך הגעתם לפה? אומרים לו, אנחנו באנו, יש פה איזשהו בחור יהודי חתן, תוציא אותו. אמר להם, בשום פנים ואופן, לא נותן לכם שום חתן. אומר להם, אפילו אם תביאו לי 5,000 רובל, לא נותן לכם. אומר לו, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, 10,000 רובל נביא לך. אומר לו, מאיפה תביא לי 10,000 רובל? אל תדאג, אנחנו נביא לך 10,000 רובל. אמר, יצא מזה, אמר, מה זה בשבילך הקדוש ברוך הוא להביא לי 10,000 רובל? בשביל יוציא חתן שצריך להתחתן היום. מה זה בשבילך? חזרו חזרה לכפר לראות איך הם מגייסים 10,000 רובל, בדרך עובר אחד, רבי גדליה. רבי גדליה היה אדם שהוא היה עשיר, סוחר. אומר להם, או, טוב שבאתם, הרווחתי 10,000 רובל, באתי לתת לכם 10. לא, באתי לתכם 100, הוא נותן להם 100 רובל. תודה, קחו 100 רובל, באתי לתכם 10. אומר לו רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, אומר לו, תודה רבה לך על המעשר, באמת, כל הכבוד שרדפת אחרינו, הוא רדף אחריהם עם העגלה. אמר להם, בואו, אני אקח אתכם לעיירה. אמרו לו, תקשיב, בוא אני אציל לך עסק יותר טוב. יש עניין שאם אתה נותן לי עכשיו 10,000 רובל כל מה שהרווחת, אתה עושה פדיון שבועים. יש חתן שצריך להתחתן היום. צריך לתת 10,000 רובל לפריץ שהוא יתחתן. אני מבטיח לך, איתי חלק איתי בעולם הבא. אבל מה זה אומר? ותר על כל הרווחים שלך, כל העסקה. הוא יושב לא מעסס הרבה, שתי שניות, אומר לו, אתה יודע מה? בסדר, רבי. אני קחתי את העסקה, לא יודע מה אני אעשה עם האישה, שם יעזור, שם יעזור, ירחם עליי, לא יודע מה אני אעשה עם אשתי, קח את הכסף. הלך, זה הסתובבו כל השלישייה, חזרו לפריץ, תנו לו 10,000 רובל, כתפו את החתן משם, התחתן באותו יום. בלילה של החתונה, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב חולם חלום. ישר רץ לאותו גדליה שנמצא שם, אומר לו, גדליה, מחר בבוקר תעמוד ליד הגשר. יש גשר של הנהר בכניסה ליישוב, מה שנקרא. תעמוד שם ליד הגשר, תחבא מאחורי סלע. השם אמר, אתה מקבל חזרה 10,000 רובל. אז תקרא, רבי גדליה, כבר זה כבר, חלק, אומר לו, חלק לעולם הבא בסדר, זה כבר הגענו לרמת ה... תקראים את זה שאתה כבר הוזה איזה משהו. אמר, בסדר, טוב, יאללה. נעשה, מה הרב אמר? הרב אמר, הרב חלם. בקיצור, הוא יושב שם, קם בבוקר מוקדם, משכם בבוקר, מתחבא מאחורי סלע ליד הגשר, מקום שלא רואים אותו, ואנשים עוברים, כבר בא לו להתייאש, כבר מתחיל להיות לא בוקר, כבר מתחיל לעבור הזמן של הכל, כבר מתחיל להיות כבר כמעט צהריים. בקיצור, דואר הפריץ, שיקור כרגיל, עם הסוס שלו, אף מהגשר, הוא והסוס, אפים מהגשר, צוללים במים עמוקים, הוא מסתכל, הוא אומר, טוב, הראה לי השם נקמה בגזלן סחטן הזה. ואז הוא אומר, טוב, אבל בכל זאת הלך סקרנות לראות מה קורה שם הזה, צפה לו מול הפרצוף תיבה. מה בתיבה? 10,000 רובל שלו, שלו, הכסף שלו, מה שהפריץ דאר איתו. 10,000 רובל שלו, סיפור אמיתי. אז זה, אנחנו פשוט שכחנו שפרנסה זה מת השם, אנחנו בוכים, הבוס לא נותן לנו, המס הכנסה לא נותן לנו, אז שוכחים את זה, אז אני אומרת את זה בבדיחות, אבל זה לא בבדיחות, זה כאילו מצחיק, אבל זה לא מצחיק. השם נותן לכל אחד ספור, כתוב לנו מראש השנה כמה, כתוב לנו איך. עכשיו, אנחנו יכולים להמתיק את זה, מה זאת אומרת? נניח, כתבו לי מראש השנה איזשהו סכום, היה לי איזה שנה כזאת, ואני בעוונותיי קלקלתי את מעשיי, אבל השם מבטיח לכתוב לי איזשהו סכום, מה עשה לי? התגלגלתי כל השנה בהלוואות, לא היה לי כסף, חודש אלול, בום, פתאום כל הכסף בבת אחת. מה זאת אומרת? סבלתי. קיבלתי את הכסף שחתכו לי, אבל סבלתי כל השנה. אותו דבר גם בגשמים. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את הגשמים שיהיו גשמי ברכה, שיהיו בזמן, שיהיו נעימים, שיהיו כמו שצריך, שיגדלו את התבואה. יכול לעשות את הגשמים שלא נדע, לא בעיתם, לא בזה. הוא קצב את המנה בראש השנה.
מה יהיה בראש השנה נקצב. עכשיו, איך, מה, מי, מו? זה הקדוש ברוך הוא מחליט לגמרי, לגמרי, לפי ההתנהלות. כל הזמן יש בתי דינים, בתי דינים, בתי דינים, מחליטים על הדבר הזה, על כמה גשם, כמה זה. עכשיו, צורך העניין, עם ישראל מקבל בארץ הזאת גשם רק לפי זכויות. יש פה זכויות, מקבלים פה גשם. אין פה זכויות, לא מקבלים פה גשם. דבר ידוע, עיני השם על הארץ מראשית השנה ועד סופה. זה חלק מהנושא של פרנסה. קדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו פרנסה מועילה, מוריד את הגשם על הכנרת, מתמלא הכנרת. רוצה לא לתת, יכול את אותו גשם שהוא קצב, להוריד אותו על הים. ואז מה? אנחנו לא נהנים ממנו. חביב ניילון, לא מגיע אפילו לאקוויפר, לא מחלחל, לא מחלחל לעצים. היו גם שנים כאלה. היו גם שנים כאלה. עכשיו, לפי זה הרבה פעמים אתה יכול לדעת זכויות של עם ישראל. עכשיו, אני חוזרת לשאלה של ההתחלה. אז למה קורה דבר כזה רע בתוך השבוע שהוא אחד הטובים? אז אני רוצה להגיד, פרשת בשלח היא לא בדיוק שבוע מושלם. יש בפרשה הזאת המון סגולות והמון יכולת לשדד את המציאות ולהטיב את המציאות, אבל יש בפרשה הזאת, אחד, את הצעקה שלהם בים סוף, שהם צעקו בכניסה לים סוף, ושתיים, את המלחמה בעמלק. זאת אומרת, אי אפשר להגיד שבפרשה הזאת אנחנו לגמרי, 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 זה רק לוי דווי, דובונים, פרפרים וחד קרן. לא. קודם כל, העניין של רגע לפני קריאת ים סוף, שקדוש ברוך הוא קורא, עם ישראל נמצא במצב בלי מוצא. ואמרתי, אנחנו נמצאים היום במצב גם כן בלי מוצא. כי כל פתרון של המומחים למזרח התיכון שיתנו לכם, ייתנו לכם פתרון לעשר שנים. בואו נשתיק אותם לעשר שנים. אבל זה לא פתרון לסיים את הסיפור הזה. למה? כי אנחנו נמצאים היום, וידוע את זה, מלחמה בעמלק. כתוב לנו תחילת פרשת בשלח. תחילת הפרשה. ויהי בשלח פרעו את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרובו. כי אמר אלוהים פן ינחם העם בראותה מלחמה ושבו מצרימה. זה הפסוק, פותח את פרשת בשלח. מה זה ארץ פלישתים? עזה. אם אתם מכירים את המפה של מצרים, יצאו ממצרים, right? עוברים את הדלתה של מצרים, פונים ימינה במפה, עולים צפונה, דרך עזה, כל הרצועה, ונכנסים לארץ ישראל. לא צריך קריאת ים סוף, לא צריך שום דבר, לא צריך הר סיני, לא צריך 40 שנה במדבר, 11 יום הליכה. 11 יום. למה הוא עושה להם סיבוב גדול? עכשיו תשימו לב, יש פה גם, לא רק זה, יש פה, קודם כל ואי זה לשון צער. זאת אומרת שזה, הרי יצאו ממצרים, אז אם יוצאים ממצרים, אז צריך להיות שמחים, צריך להיות והיה ויצאו ממצרים. לא, יש פה לשון צער ואי, יש פה הרבה סיבות למפרשים, להם כתבו ואי, זה לא שמחה שלמה. הסברתי את זה, 3 שבועות ראשונים של שבועים, הם שבועות קשים, ידוע. כאילו שו, ו, וי, ורק האיים כבר מתחילים לראות קצת יותר את האור, וגם, לא מובטח לנו. שוב, הכל לפי העבודה ולפי העניינים. עכשיו, שמחה מעולה בעצם, בדיוק. ויהי בשלח פרות העם, קודם כל כתוב שהשמחה שלהם ביציאת מצרים הייתה מעולה בעצם. למה? כי שני משפטים אחרי זה, כתוב, ויסב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. עכשיו, הפשט של זה חמושים, זה שהם לקחו אותם תחמושת. למדו שמות קודש, היה להם תחמושת, היה להם נשקים, הם מעבדים, כבר עלו איזושהי מדרגה, בזכות המצוות שהם התחילו לעשות בפרשה הקודמת. זה הפרשה שהם לקחו את הכבש, החודש לכם הזה הוא חודש ראש חודשים, וכל הדברים האלה שכבר קיבלו איזה משהו. וחמושים עלו זה, כביכול במצוות מעשים טובים. אבל רוב המפרשים אומרים לו ככה, אומרים, אחד מחמש עלה ממצרים, אנשים רבים נשארו שם, לא הצליחו להגיע למצב של להיות מספיק מוכנים רוחנית לגאולה, ולכן מתו במכת חושך. עכשיו, חלק מהמפרשים אומרים שזה לא, חמושים זה לא אחד מחמש, אלא זה אחד מחמישים. זאת אומרת שרק אחד מחמישים עלו, זאת אומרת כנגד כל, עכשיו, כנגד כל אחד מעם ישראל,
שהיה חסר, עלו אנשים מערב רב איתם. זאת אומרת, אם זה אחד מחמש, אז היה אחד שהוא ישראל, ועוד חמש, ועוד ארבע ערב רב. אם זה אחד מחמישים, היה אחד מישראל, ועוד 49 ערב רב. וכן. ועכשיו, הערב רב, בכניסה לישראל, זה דבר שכתוב בשער הגלגולים, זה לא כתוב כמעט בשום מקום אחר. אז כאילו מי ששואל איפה כתוב, חפשו בזה בשער הגלגולים. שהם, אם בכניסה לישראל, הערב רב, הנשמות שלהם עלו, ומה שנקרא, עברו להולד. waiting. לא נכנסו לארץ ישראל, עברו כאילו 40 שנה במדבר, ערב רב הולך איתם. את תקשיבי, פרופורציה שאומרים לך, היו 600 אלף איש מעם ישראל, גברים. לא סופרים את הנשים ואת הילדים, אבל תחשבי שעל כל אחד מישראל היו או חמישה או 50 ערב רב. כמות. עכשיו, המחנה של ישראל היה אז הולך, המחנה של ישראל היה בו את העמוד ענן, את העמוד אש, הוא היה מוקף בענני כבוד, והם היו נמצאים מחוץ לענני הכבוד. היו זורקים להם את השאריות של המן, הם לא היו מוגנים על ידי ענני הכבוד, הם עברו קושי יותר גדול במדבר. ושרדו. שרדו, חלק חזרו למקומותיהם, חלק, הרי זה מגוון של עמים, ואני רוצה להסביר עוד פעם שאנשים מבינים שהערב רב היו מחשפים. זה רובם, זה היה חרטומי מצרים, מי שבא לערב רב. וראשים שלהם היו הבנים של בינעם, יונס ויומבורו, שהם עשו את העגל. זה לא אנשים סתם שזה, תבינו, מצרים היא עד היום, יש במצרים שמות טומאה. אומרים לנו, עם ישראל הצעיר את מצרים, המפרשים אומרים, כמצולה ללא דגים, הכוונה מניצוצות קדושה. אבל משמות טומאה, בואו נסביר לכם משהו הכי חזק בעולם, אנשים לא יודעים את זה. כתוב לנו כמה מצוות, אל תעלו למצרים יותר. אל תגיעו לשם. עכשיו, למה שהקדוש ברוך הוא יגיד את זה? ישמיד אותם, המצרים שם זה גם לא אותם מצרים, בכלל זה עם אחר. מה, למה לא תלכו לשם? מה יש? יש עניין, אני לא זוכרת את השם שלו, שהמלך, היה מלך רשע, אלכסנדר ינאי. עכשיו, הרבה קוראים לילד ינאי, זה טוב שקוראים לשם, לשם של רשעים כל הזמן. וכל פעם שאתה אומרת עצמי, יש איזה רשע שעוד לא קראו על השם שלו, פתאום אני שומעת את השם. אז איזה מלך רשע, שהוא פעם לפעם היה נכנס ברבנים, היה מקבל כל מיני ג'ננות, נכנס, זה ג'ננה, קיבל ג'ננה נגד הרבנים, כמה רבנים גדולים היו צריכים לברוח. אחד מהם ברח עם תלמיד. תלמיד, תלמיד שלו, היו במצרים. תלמיד הזה לימים חזר ממצרים, לקח משם שמות טומאה. חזר ממצרים, ניסה להגדיל את עצמו, לעשות לעצמו שם. בתלמיד הזה הפך להיות ימח שמו ושם זכרו, שאנחנו עכשיו אוכלים ועוד צפויים לאכול עוד קש מהם. היוד שין וב, ימח שמו. זה למה? כי הוא יהודי, שהוא ירד למצרים, הוא אסף שם שמות טומאה, השתלם שם בכישופים, הפך להיות משלם מאוד מאוד, מחשף מאוד מאוד חזק, ואז הוא בא והוא גם גנב שם המפורש, גנב הרבה מאוד דורות. ואם אתם רואים את הצורה של השתי והערב הזה שהם עושים, התנועה הזאת, הדבר הזה זה לא סתם שיש שם זה. מה קרה? הרי הניקודים הם כנגד הספירות, וניקוד קמץ הוא כנגד הכתר. למה? כי הכתר הוא קמוץ, הוא מאבאב. היום אם היה מאיר בנו אור הכתר ככה כמו שאנחנו, כולנו הופכים לאפר ואפר. כמו שאם הנשמה הייתה מהירה בנו דיירקט, זה היה יכול לייצר לנו בעיות טוסט, מה שנקרא, קוראים לזה בהירה ספונטנית. אז... קטנה, בסדר, הצלב. הרי אנחנו בתור ילדים ראינו תוכניות וסרטים של הגויים. ואם בתור ילדה עשיתי את התנועה? אז בואי, הנה יכולים לדבר על זה. עכשיו, מה התנועה הזאת? התנועה הזאת היא תנועה של התרסה כלפי שמיה. מה זאת אומרת? זה אני נכנסתי לך בתוך הקמץ, נכנסתי לך בתוך הקמץ, ומשכתי את האור לקליפה. משכתי את האור לקליפה. זאת אומרת, זה קמץ שאני התערבתי בו ומשכתי אותו, שכאילו לא יאבאב, לא לפי המעשים ולא לפי שום דבר, פשוט משכתי אותו לקליפה, על ידי התנועה הזאת של השתי וערב, המשיכה הזאת. עכשיו, שימו לב שעל הדבר הזה, תמיד הם שמים דמות של בן אדם ערום. עכשיו, למה ערום? כי הנחש היה ערום מכל חיית השדה.
ארום, בלי בגדים. תראו את הסרות, הוא בלי צימו שהוא ארום. וזה כאילו בדרכי אורמה, לקחת את האור, הרי כל הנצרות מה המטרה? המטרה היא לקחת אור מהקדוש ברוך הוא בלי לתת חזרה. וכל האילומינטי זה גם כן אותו דבר, לקחת אור, לא לתת חזרה, זה הפירמידה. למשוך אור מלמעלה כלפי מטה, אבל לא לתת חזרה. זה שתי צורות של משיכת אור לקליפות, בלי שהם יעשו עבודה. אנחנו עם ישראל, אנחנו לקחנו לעצמנו בהר סיני, עוד מעט, את העבודה שנעשה ונשמע, עבודת הבירור. אנחנו עושים, מושכים אור לפי המעשים שלנו. גשם יורד לפי המעשים שלנו. אנחנו מצליחים במלחמה לפי המעשים שלנו. זה מתחיל פה החינוך הזה, מלחמה בעמלק. מסתכלים על הידיים של משה, מרימים ידיים למעלה, מנצחים. מורידים שנייה נחלשים, 21 הרוגים. ככה, ככה. כן, 24? 24? כן. יואו, עכשיו יש לי צמרמורת, אתם לא יודעים למה יש לי צמרמורת. יואו, שמה יישומים. שלא הספיקו לחלץ אותם. לא משנה, אני לא אכנס לזה עכשיו, אני סתם אני מפחידה את עצמי. לא, תגידי. כאילו... לא, תגידי אתכם. משהו שהיה לי כנגד 24,000. ואני ידעתי על 21, אז אמרתי איך 24,000, כאילו, כנגד 24,000 של רבי עקיבא, היה לי איזה סוג של כמו ויז'ן כזה, שכאילו כנגד 24,000, אמרתי, אבל איך 24,000? 21, אז כאילו, הנה עכשיו עשית לי, הרגת אותי כאילו, עם זה, טוב, בסדר. שאני אעזור, אני עכשיו את כולי צמרמורת חם לי, קר לי בבת אחת, תקראים את זה שאתה משבצות, אתה חם וקר, טוב. אני מתקדמת לזה, אז הקדוש ברוך הוא, עושה לנו בירור אחר, עושה לנו בירור אחר. אנחנו לא, לא, אנחנו קודם כל קשורים אחד בשני בנשמות. אין דבר כזה פה אחד בלי השני. אין דבר כזה. אנחנו כאילו כל דבר, מתחילים עוד פעם להתווכח. חברה סיפרה לי, היא לבושה מאוד דתי, נסעה, הלכה בתל אביב, היא מלמדת שם איזה זה, הלכה בין האוטו לאוטובוס, משהו כזה, עברה איזה מישהי עם אופניים, חזרה אחורה, אמרה לה, אתם, עם השרים שלכם, עם הזה, היא אומרת לי, עוד פעם התחלנו. אתם עם השרים שלכם, היא אומרת לי, מה ריבון עולם, מה אנשים לא מבינים? אנחנו מחוברים, מה? ריבון עולם, די עם זה, די. את יודעת מה? את אומרת להם, תשמעו, קרה לנו נס, כי היה יכול להיות אסון. הרבה יותר גרוע, הם לא מבינים. אז הם אומרים, על מה אני מדברת? איפה אלוהים? אני אומרת, אני לא מדברת. לא, אין מה לדבר, אין מה לדבר. אז זהו, עכשיו, אז רגע, שנייה, בואו שנייה נחזור על פרשה, כי גם פרשה והפרשה נמצאת שם. אני לא זוכרת מה שאלת. על ה... לחצתם אותי עם 24, אותי מוציאים. לא, היא אמרת, שזה כאילו את מושכת. זה כן, עכשיו זהו, עכשיו. אם כל דבר, אני שבוע שעבר, פרשת בו, היא פרשה שמדברת על נושא של תיקון עבודה זרה. אז זאת אומרת, אחד הדברים שאתה צם, זה כל הדברים האלה שעשית ביודעין ושלא ביודעין. את יודעת, אני... הפרשה הבאה? קודמת. קודמת. אבל לא נורא יש השלמות, השנה אנחנו ברוך השם, שאוהבים תפתף, יש תרומה ותצווה. אפשר לכוון את זה לכל נושא של ה... כל אחד יעשה השלמות מה שהוא צריך, כי כל אחד לתיקוני... תיקוני יסוד. אתה יודעת בכוונה לכוון? לכוון שאני עושה את הצום, לכוון שאני... אני חושבת ילדה, כאילו אין בעיה. תקשיבי, הכל שאלה של דרגות, כל אחד והמסע שלו. יש בן אדם שמספיק בשבילו ההתעוררות שהוא עשה כל החיים שלו, לא יודעת מה. תקשיבי, אני בתור ילדה הייתי עושה משהו יותר הרבה יותר גרוע ממך. זה מבית קטן בערבה. בואי אני אספר לך משהו יפה. בואי אספר לך משהו יפה, בית קטן בערבה. אספר לך משהו יפה. סבתא שלי התחבא במנזר, זכרונה לברכה, בשביל לשרוד השואה. מגיל 12 בערך עד גיל 16. הייתה חבויה במנזר. חזתה לנזירה. כמובן עשתה שם את הסימן שתי וערב 3,000 פעמים ביום. כאילו כזה, חיה שם כנזירה לכל דבר, אכלת הטריפות והנבלות שלהם. עכשיו הנוסה, מה יכלה לעשות? עכשיו, אני בתור ילדה, הייתי הרבה פעמים, הייתי ידעה מאוד שובבה. הייתי עושה כל מיני טריקים עם סבא וסבתא שלי, זכרונם לברכה. אחד הדברים שהייתי עושה, הייתי מבהילה אותה. למה? הייתי נהנית, הייתי עושה לבו, היא הייתה ישר עושה את הקרויץ הזה. למה? כי זה מה שאתה רגילה. אתה עושה את זה ישר, כאילו זה. וכן, זה היה מוטמע בה, היו לה כמה רפלקסים של המנזר. אז הייתי כל פעם, הייתי מתגלגלת מצחוק. עכשיו תבינו, מה שאני עשיתי, זה יותר קרוע. כי אני גרמתי ליהודיה בוגרת לעשות את זה, זה לא שאני הייתי ילדה.
כאילו, אני פשוט הייתי עושה לבו. אחד הדברים שאני צמתי עליהם בשבוע שעבר, זה הדבר הזה. זה הדבר הזה. לא מדברת רק על הקורות בקלפים וכל הזה, שהלכתי, בכיתי לאיזה מישהי שם, איזה קורת בקלפים, לא אשכח את זה בחיים שלי. והיום אני מסתכלת, אני אומרת לעצמי, חסדי השם פשוט, שאתה רחוק מהקדוש ברוך הוא, אתה לא מבין מה זה חסדי השם. אתה רואה משהו, אתה פשוט חושב זה הפוך. אני אספר לכם מה היה. הייתי בחורה יחסית מאוד יפה, כאילו, עבדתי בדוגמנות, כאילו, הייתי מאוד יפה. ולא, אבל זה משהו, זה היה משהו אז באמת, $1,000 יום צילום, גברים כאלה, כאילו. כן. ושום בחור לא ניגש אליי. ו... מה זה? שום בחור לא ניגש אליי, שום כלום, כלום, nothing, nothing, כלום. וזה היה, זה הגיע לאיזשהו מצב, אני הייתי גם באיזשהו שלב ברמנית. עכשיו, ברמנית זה כאילו, ברור לכם שזה סדום ואמורה, שום כלום, כלום, nothing. ואני חשבתי שאני מקוללת, אמרתי, לא יכול להיות. כל החברות שלי יש להם כל מיני עניינים, כל העובדות שלי, היו לי עובדות, כל העובדות שלי יש להם עניינים, כולם מתחילים עם כולם. אני עוברת, בן אדם מעביר דרכי יד לקחת את הבירה שלו, כאילו אני לא קיימת, כבר זה היה ברמות שהייתי משתובבת שם בערבים, אמרתי לעצמי, יכולת שאני לא קיימת. זה אתה התרואה איזה ככה. אני, כאילו אני לא קיימת, כאילו אני, עכשיו הלכתי, בכיתי, הלכתי לזה קורת בקלפים וקפה בנתניה, בשיקון ותיקים. התחלתי לבכות לה, אני מקוללת, ומה יהיה איתי, וזה וזה, ומה לחמדה, את התימניה כזאת. את חתנת לא מתגרשת. את חתנת, השם שבר עלייך, את חתנת לא מתגרשת. ככה, חתנת לא מתגרשת. ואני הסתכלתי עליה, אמרתי לה, כן. אמרתי, את חד, את חמישה, את חמישתי, את חמישים, את חמישמאות, חד, את חד. איך בתחום עצמי, בתחום, את הולכת, חתנת לא מתגרשת, ככה. לא יודעת איך קראו לה, לא זוכרת איך קראו לה. תימניה, משהו מצחיק, אמרה לי, את חתנת לא מתגרשת. אני לא אשכח את זה בחיים, ואמרה לי, צריך ביטחון, ביטחון, ביטחון עצמי, ביטחון. אז עכשיו עשיתי צומות גם על הצלב, על הזה ועל הזה ועל הזה. עכשיו, מה זה ויהי בשלח פרעה את העם ולא נחם אלוהים דרך פלישתים? אמרתי, יכול היה לקחת אותם 11 יום, הכניס אותם לארץ. עכשיו, מה זה 11 יום? 11 יום זה כנגד 11 הכתרים של הקליפה. אנחנו, יש לנו 10 כתרים, להם יש עוד אחד, זה כל המוסיף גורע, וכנגד זה יש לנו י' סממני הקטורת. אבל עם ישראל עדיין לא היה אז בדרגה ללחם את המלחמה של שיא הקליפה. מה זאת אומרת? השם ידע שאם הוא הכניס אותם מיד, לתוך הדבר הזה, הם לא יעמדו בזה. הם התבלבלו. מה זה התבלבלו? הם ייבהלו. עכשיו הם היו, דקה לפני דקה הם היו עבדים. היה צריך לקחת את כל תעצומות הנפש שלהם, לקשור את הכבש הזה מול המצרים. אמרתי לכם, הכבש בוכה 4 ימים, אחמד, אחמד, הולכים לשרות אותי, אני אלוהים שלך, בוא. אז זה בשבילם כבר היה, גם ככה פחדו פחד מוות מהם. גם אנחנו היום פוחדים פחד מוות מהמצרים. מה יגידו עלינו בהאג, מה יגידו לנו בבלגיה, מי אכפת מהם? אבל כן, אבל לכי תשאלי, תשאלי שאלי פה ברחוב, אנשים אקראים, את לא אכפת לך, אני לא אכפת לי, אבל לכי תשאלי פה אנשים אקראים. אמריקאים אמרו שאנחנו חייבים להפסיק. אמריקאים אמרו, אמריקה, אמריקה. עוד פעם הדבר הזה, אז הם אמריקאים אמרו, או שהם אומרים, כן, הבית דין, טוב ששלחו לשם השופט, מה טוב, מה השטויות האלה, מה אתם מכירים בית דין של גויים, הם בכלל יודעים מה לעשות עם עצמם. אז חמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים בגלל זה, כי הרבה אנשים לא הצליחו לעלות את הזה, אז חלק מהלשון צער היה, שאנשים עלו עם חלק מהמשפחה שלהם, לא עלו כולם, זאת אומרת, לא עלו בצורה שלמה, יש פה צער. קודם כל, הם עדיין מוקים. רק במעמד הר סיני הם הולכים להתרפא. הרי העבדות גבתה מהם מחירים. אחד איבד יד, אחד איבד עין, אחד איבד זה. לכו תראו עכשיו בבית חולים. במעמד הר סיני. לכו תראו עכשיו בבית חולים, את הפצועים. ככה, ככה. כמו שמספרים על המדרשים, אחד בלי יד, אחד בלי רגל, אחד בלי עין, אחד בלי זה. רגל ושתי ידיים. כן. דברים, כאילו דברים, כמו שרואים פה. נכון, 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 נכון. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אמר, אני לא יכול לתת להם בשלב, בדרגה שהם נמצאים. עכשיו אני מבינה גם שאת אומרת על ה...
אמרת אז בזמנו שבכל אחד מאיתנו יש קצת ערב רב. כן. בגלל שהיו כל כך הרבה... בוודאי. קודם כל, הקדוש ברוך הוא הוריד אותם, אז רציתי להגיד, זה בדיוק החזרת אותי לזה, צמרתם אותי מה... זה, כן. קצת, שם יעזור לי. בקיצור, בקיצור, הקטע זה שכאילו שנכנסו לארץ ישראל, עם ישראל נכנס, ואלה נגנזו, חיכו. למתי הם חיכו? הם חיכו למתי שעם ישראל ייכנס שוב לארץ ישראל בסוף הגלות הזאת. זאת אומרת, התחילו לרדת הנשמות של הערב רב לתוך עם ישראל, כשעם ישראל חוזר לארץ ישראל. אוקיי? עכשיו, מה זאת אומרת? זאת אומרת שמי בערך לפני 200 ומשהו שנה, התחילו לרדת הנשמות של הערב רב. עכשיו, הפעם הם יורדים, לא בחוץ, לא בנפרד, אלא הם יורדים בתוך עם ישראל, ומקבלים שכר להיות המנהיגים של עם ישראל. פריצי ישראל. עכשיו, מנהיגים בכל התחומים. למה בעצם הם צריכים לקבל את התחומים? למה? כי הם הצליחו במסירות נפש ללכת במדבר, אלה ששרדו שמה, הלכו במסירות נפש במדבר. היו עם עם ישראל לאורך כל... מסירות נפש. עם תלונות והכל, ועל דיין שרדו. כל, היה להם, היה להם פחות בנפיץ משר היה לעם ישראל. היה להם פחות... היה להם על הרביע, כבר. כן, אבל היה להם גם פחות בנפיץ משל עם ישראל, זה אחרת. הם הלכו, הם הלכו, ב, הם הלכו ב, במדבר. הם הלכו בלי ענני כבוד. המן, הם היו מקבלים מה שעם ישראל היה נותן להם, זה הצדקה. הם היו נותנים להם צדקה. הם לא היו, הם לא היו כמו עם ישראל, ועדיין הם סחבו שמה. קבלים על זה שכר, הקדוש ברוך הוא למקפח שכר של בריאה, של נבוכדנצר הרשע, שהלך שלוש פציעות אחורה, אנחנו עד היום הולכים שלוש פציעות בתפילה. כן. עד היום, שלוש שעות, שלוש פציעות אחורה, של, כן, של נבוכדנצר, שלוש פציעות אחורה בתפילה, בגלל הדבר הזה. למה, מה היה? סיפור, הנה, בבקשה, תשמעו סיפור, הנה, שמעו סיפור. שהקדוש ברוך הוא החליט לרפא את המלך חזקיהו, נתן לו סימן. הרי הקדוש ברוך הוא פעם ראשונה עשה למישהו נס מעל הטבע, חזקיהו הגיע למצב של חולי, של חולי היה מסתיים במוות, חולי שאין לו תרופה, חזקיהו התרפא, אמר, התפסף פניו אל הקיר, התפלל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני עושה לך נס, אני מרפא אותך מעל הטבע, לא בתוך הטבע. אתה איך אתה תראה? אתה תראה שהטבע ישתנה, צא למעלות, יזוז אחורה. מה זאת אומרת? כאילו, השמש פתאום תהיה, יש שינוי בתזוזה של הזווית של השמש. היה שעון הרי לפי שמש. לא ליקוי חמה, כמו בשעון שמש, החזיר את הזמן אחורה. עשה כמו טוני ודאג. יש את טוני ודאג שהם עם זה. אז רואים כזה עם העיגולים האלה, החזיר אותם. עשה עם העיגולים, סובב את השמש ככה, חזרה בעיגול. איזה כיף שהיא בגילי. מה לעשות, זה נורא מצחיק הדבר הזה. אני הסתכלתי על זה, יש להם כזה קטע של ספירלה, של זה. עכשיו, הספירלה היא באמת כך עובד הזמן, הזמן עובד בצורה של ספירלה, וכאילו השם שהוא רוצה להקפיץ קדימה ואחורה, הוא מקפיץ קדימה ואחורה בספירלה, אמיתי. זאת אומרת, לפעמים בקליפה, אתם רואים איזה דברים בקליפה, אתם צריכים, השתבח שמו, איזה הזיה שהם עשו את זה ככה עם הספירלה הזאת. יש בה צבעים גם, אבל לא רק שחור לבן, אבל בסדר, נגיד, זה כדוגמת הזה. בקיצור, עשה, הקפיץ הזמן טיפה אחורה, וריפה את חזקיה. טוב, בקיצור, השתנו השעות. עכשיו, המלך הזה, הרשע, הלך... הלך, אני חושבת שזה נבחוד הצע או בלדן, אחד הרשעים, שם רשעים מרכב, לא, אחד הרשעים מהם, הלך לישון צהריים. עכשיו הוא קם, הזמן לא זז, אז הוא חשב שהוא נישן, כאילו תפר 24 שעות. הוא קם בהיסטריה, אמר להם, איך לא הערתם אותי, איך אני ישנתי 24 שעות עכשיו, אני צריך לשלוט על המדינה, איך אתם תמתים איתי לישון? אמרו לו, לא, חמוד, אתה רק עכשיו ישנת, ושעתיים איכשהו, וחזרו, קפצו שעתיים אחורה. אז הוא אמר, מה זה, מה זה, אני חייב להבין, אתם יודעים, הקליפה מאוד מאוד מושפעת ומוטרדת ממה שקורה בכוכבים, כיוון שהם נמצאים תחת השפעת המזלות והשרים לחלוטין, הם מאוד יודעים גם, אל תחשבו, פרו היה מחשף גדול, וחרטומים היו מחשפים גדולים, ועד היום יש מחשפים גדולים. שלא תיתו, נגיד עכשיו כולם ידעו, היה ביום, אני בטוחה שהם הפעילו כוחות, היה ביום ראשון, כאילו מוצא של ראשון, היה מעבר של כוכב פלוטו, אני בטוחה שהפעילו שם הכוחות, בטוחה. אני לא יודעת מי עשה מה, בטוחה שהפעילו כוחות שליליים, חבל על הזמן.
כי הם מכירים את כל המעברים. אז הוא אמר, בואו אנחנו נשלח מכתב למלך חזקיהו. אז הוא כתב ככה, הוא כתב שלום המלך, הסופר שלו, כתב שלום המלך חזקיהו, ושלום לאלוקים של המלך. ואז הוא אמר לסופר, תקריא לי מה כתבת במכתב, אז הוא כתב, אז קריא לו את הדבר הזה. הוא אמר, לא, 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 הלך שלוש פסיעות אחורה, אמר, לא, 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 ככה כותבים. צריך לכתוב קודם שלום לאלוקים, ורק אחר כך שלום למלך, בשר ודם. כי האלוקים הוא זה שממליך את המלך. ותספר לי בבקשה מה קרה עם השמש ועם הזה ועם הזה ועם הזה במכתב. על השלוש פסיעות האלה שהוא כיבד קודם את האלוקים, ורק אחר כך מלך בשר ודם שזה גוי, שהתפיסה שלהם בדרך כלל זה קודם לכבד בשר ודם ואחרי זה אלוקים, על זה השלוש פסיעות בתפילה כל זה. אברהם, יצחק ויעקב, כל הזמן מזכירים, כנגד שלוש דמעות שהוריד עשיו על הגניבה של הברכה. כנגד זה שקדוש, קדוש, קדוש, כל יום שלוש פעמים, ואברהם, יצחק ויעקב. כל יום להזכיר. כנגד שלוש דמעות של עשיו, ועכשיו זה רשע, וזה רשע מרושע. אז, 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 ועל זה הקדוש ברוך הוא נותן שכר, ועל זה אנחנו צריכים לדאוג שלא יהיה לנו כתרוג. אז כל דבר טוב שהם עושים, פועל לרעתנו. אנחנו לא טוב לנו, לא טוב לנו הטוב שלהם. אז פה, אם חוזרים לזה, אז אתם מבינים שגם על זה אנחנו צריכים לשלם. מה זאת אומרת? כל דבר שהם עושים, בגלל זה כתוב לנו אל תחון בגויים. כל דבר שאנחנו, כאילו, שאנחנו רואים שהם עושים יותר מדי טוב, זה מראים כתרוג על עם ישראל. למה יונה ברח מהנבואה? כי הוא אמר, אני אוכיח את אנשי נינווה, ואנשי נינווה יחזרו בתשובה. מה יהיה? הקדוש ברוך הוא יסתכל, יגיד, אוקיי, אלה גויים, אמר להם בשנייה משהו, חזרו בתשובה. עם ישראל, מוכיחים אותם, אתם רואים. אגדו, דו, דו, נמשך כבר 3,000 שנה, לא חוזרים, לא לומדים, כל פעם חוזרים טיפה אחורה, אז לא רוצה להרים כתרוג, לא רוצה להרים כתרוג על עם ישראל, לא רוצה. השם לא נותן לנו כאילו קרדיט על זה שיש בתוכנו הרבה? השם נותן לנו, אז זהו, מרגע שהגיעו לארץ, השם עשה אותם פריצי ישראל. מה זאת אומרת? עכשיו הניסיון יותר קשה. מה שעם ישראל, הרי עם ישראל חטאו בעגל, מי חטא בעגל? ערב רב חטא בעגל. וחלק מעם ישראל, מה שהם חטאו זה שהם הזדהו איתם בלבבם. הם לא עשו את העגל, העגל עשו אותו המחשבים, עם ישראל לא ידע לעשות את זה. הם הזדהו בלבבם, חלק מהם אפילו לא חגגו. הם רק הסתכלו, אמרו, וואו, איזה נאורים הם, איזה תרבות יפה יש להם. ככה. עכשיו, מה שניסיון קשה בהתחלה, הניסיון אחר כך הוא יותר קשה. מה זאת אומרת? בניסיון הבא היה נושא של נביאה בעל. ניסיון אחרי זה היה ניסיון של עכשיו. כתוב לעת האחרונה, כתבו את זה, אני לא זוכרת מי כתב, אני חושבת שהרמח"ל כתב את זה, שלעתיד לבוא, היה כמו אליהו ונביאה בעל עד מתי אתם פושחים על שתי הסעיפים, אבל שכאילו האש תדלק אצל הבעל. זאת אומרת שזה יהיה הפוך, וזה לא יהיה כמו שזה היה. זה הדבר המטורף. ואז בעצם הוא אומר לנו, הוא שם אותם שכר שהם ישלטו פה בארץ. אבל לא לנצח נצחים, כמו שיש שכר גם ישמעאל, גם ישמעאל יש שכר. כתוב שבזוהר מפורש, אני חושבת פרשת וישלח, אני לא בטוחה, שהם ישלטו בארץ שהיא ריקה. ישלטו בארץ שהיא ריקה, בני ישמעאל, כי הברית שלהם היא מילה בלי פריאה. יש להם ברית מילה, אבל הם לא עושים את הפריאה. השכר על הברית מילה שהם עושים, זה הדבר הזה. עכשיו, ערב רב, היום נולדים בתוך נשמות עם ישראל אחד ממש. זאת אומרת, בתוכנו, עצמנו, גם בתוך בן אדם, בתוכו, בתוך עצמו, ובתוך משפחתו, ובתוך, יש לו, הוא נולד יחד עם, עם הדבר הזה. והרבה פעמים עכשיו, הם היותר מצליחים. זה מה שהסברתי לכם, סיפרתי שתי אחיות, אחת בארגון הזה, שכחתי איך קוראים לה, שמשמיץ את עם ישראל, והשנייה היא חוזרת בתשובה מתוקה, והיא מסכנה, כל הזמן זורקים אותה מדירה לדירה וממקום למקום, והאחות שלה שמצליחה שמה ומקבלת כל מיני כיבודים ובונוסים ועניינים, וכל מיני קרנות ממנות אותה. אז ככה. ואז, ויש לנו בפרשה הזאת, אני מנסה לתפוס את הכל, ולא יודעת איך אני אצליח את הכל. עזה היא כנגד ה-C של הקליפה, הנקבה של הקליפה, שהיא יותר קשה מהזכר של הקליפה.
והוא לא רצה לתת להם להתעסק עם זה. הוא אמר, הם עדיין, עכשיו הם יצאו מהקליפות של מצרים, איך הם, עוד קליפה אחת וגמרתי אותם. אי אפשר לעשות את הכל בבת אחת. ואז הקדוש ברוך הוא לא מעביר אותם דרך עזה. אנחנו, הסיבה שאנחנו מדממים ככה בעזה, זה הדבר הזה. עכשיו, עוד דבר, אני הסברתי את זה, אני אחזור על זה. אמר הרייץ שבאיברים של הארץ, עזה היא כנגד הר הבית, קודש הקודשים, ממש. זאת אומרת, זה הקליפה, וזה זה, זה המלכות של הקליפה, וזה המלכות של הקדושה. ולכן, אהרון הברית היה שבוי בעזה. בכל המקומות, מכל המקומות בעולם, פלישתים בזמנו, לקחו את אהרון הברית של, של עם ישראל, קודש הקודשים, והיה שבוי בעזה. ובסוף הם זרקו אותו משם, כי הם לא יכלו לסבול את הקדושה. אבל כל הסיפורים של שמשון, ושמשון הגיבור, וכל מה שהוא עושה בעזה, וכל זה, הם הוציאו אותו לאיזה שדה מחוץ לאזור שלהם, ואמרו שמישהו ייקח אותו, כי הוא התחיל להקות בהם, הם התחילו לקבל שם המגפות מהארון, והבינו שזה מזה, לקח להם זמן, הם שמו אותו בתחל במקדש של דגון, וזה, עכשיו, כל הדבר הזה, הקדוש ברוך הוא לא נתן להם להתמודד. עכשיו, מה אנחנו רואים? אנחנו היום בהר הבית, אתם תראו שבלמטה יש המון קדושה שלנו, של מנהרות הכותל. למעלה יש אותם שואלים, קליפות, זה, ובתוך ההר עצמו יש את המלאכים שנפלו, איך שבית המקדש נחרב, המלאכים נכנסו פנימה לתוך ההר. ואם אתם הולכים במנהרות הכותל, מרגישים את זה, את הקדושה המטורפת שיש שם. ולמעלה, שלא נדע, טומאה מוחלטת, משהו נורא, וכל טיפת קדושה שיש שם, הם משתוללים לחלוטין. לרמת אבסורד שעצרו לפני שבוע אבא עם הילדים שלו. הילד, הוא הולך עם שני ילדים קטנים, הם עלו להר, לא שאני בעד, אסור לעלות להר, שלא תשתמע מדבריי שאני תומכת בעלייה להר הבית. העלייה להר הבית אסורה על ידי רוב הרבנים, על שאנחנו לא יודעים את המקומות, מה, איפה מותר לדורך ולא, ואנחנו טמאים מתים, וזה מסוכן, אני לא, כאילו כוכבית, לא זה. ואם היינו שם, איך אנחנו יכולים לחפות על זה? זה גם כן, עשיתי על זה תיקון קראת. לא, לא צומות, זה תיקון קראת. זה לילה שעשיתי, בגלל שהייתי שם בהר הבית, זה. הייתי שם? כן. אני גם הייתי, בגלל זה אני שואל. בסדר, הייתי. הייתי שם, כן, לפני האינתיפאדות. אני הייתי באינתיפאדות והייתי בקומו ותקומו ואחר כך הייתי עוד כמה פעמים עד שהבנתי שזה אסור, כי גם לא ככה הבנתי. והלכתי לתפילת כהנים. בסדר, זה לא קשור. הלכתי, צריך לעשות, תיקון כרת זה תיקון של נוסח מסוים שכתב התורה בן איש חי, נשארים ערים כל הלילה, לומדים איזשהו נוסח, אני עשיתי על זה תיקון, ואני ממליצה לעשות על זה תיקון משהיה. עכשיו, הר הבית הוא בעיקרון כרגע למעלה קליפה, למטה קדושה. ואין בעיה לדרוך למטה. עכשיו, עזה, למעלה אנחנו ניקינו אותה, וכבר מתחיל להיות קדושה. למטה במנהרות, הכל קליפה. כל פעם שהם מכניסים את החיילים שלנו למנהרות, אנחנו נמצאים בסכנה גדולה וקורה איזשהו קטסטרוף. למה? כי אנחנו... אנחנו צריכים להבין, שוב, אני אסביר את זה עוד פעם, אנחנו נכון להיום מונהגים על ידי הנהגה שהיא לא ברוחניות הנכונה. היא הנהגה שהיא... בהנהגה שלא מתייעצת, הנהגה שלא מתייעצת עם סמכות רוחנית. כל בן אדם שידע קצת רוחניות, עיניים בראש, יגיד שכמו שאנחנו כרגע הפוכים, שלמטה בהר הבית יש... קדושה רק ולמעלה אין, אותו דבר פה, אנחנו יכולים לעבוד רק מהסרפיס, להוציא משם את כל החיילים שלנו, לעבוד רק מהאוויר, לנקות שם, לסגור שם את המקום הזה, לא להכניס אוכל, לא... בסדר, אבל צריך לעשות את זה. לא להכניס אוכל, אין כבר שבועים חיים. אני מהיום, סליחה שאני אומרת את זה, אם יש למישהו עם בעל ראייה רוחנית שרואה, יכול להגיד אם יש מישהו חי ואם יש מישהו לא. אני לא רוצה להגיד את זה בריש גלי, כי אני לא בטוחה שאני בעלת כזאת ראייה רוחנית, אבל לעניות דעתי והגיוני, קשה מאוד להאמין שמישהו שרד את התנאים האלה בכזו איזה... מעל ל-100 יום. מעל ל-100 יום,
זה, זה, תקשיבי, זה קרוב לחצי שנה כן כבר. ואם כן, אז זה נס. זה קרוב לחצי שנה, אם כן, זה פילי פלאים, וזה משהו מעל הטבע, שגם ככה וגם ככה הקדוש ברוך הוא יוציא. עכשיו, שוב, היה הצמחות רוחנית, אתה מסבירה פה מה אפשר לעשות, מה אפשר. יש בדיני פדיון שבועים, יש המון המון הלכות של תורה. אף אחד לא עושה פה לפי שום תורה, אף אחד לא מתייעץ, לא מנסה לשאול לפי שום תורה. למה? לא יודעת למה. וגם ערב רב על האימם. אז עכשיו, אחת הסיבות שכתוב, ויהי בשלח פרעה את העם, אנחנו לא יודעים אם העם זה בהכרח תמיד רק עם ישראל, או העדה, או הערב, או הזה, אנחנו לא יודעים. עכשיו, אחד הדברים שכתוב פה, ויהי בשלח פרעה, עדיין אני, ויהי בשלח פרעה, למה זה לשון צער? לשון צער, כי ויהי, אנשים חושבים שפרעה שלח אותם, זה כמו שאנשים היום חושבים שהממשלה מחליטה, אבל לב מלכים ושרים ביד השם. והעובדה שהם מחליטים החלטות כל כך שגויות ורחוקות מהמציאות הרוחנית, נובעת מזה שרוב האנשים עדיין, הרצון שלהם לא חופף את המציאות הרוחנית. עכשיו, אדם שהוא לא מבין את הרוחניות, הוא באמת רואה את הברכה כללה ואת הכללה ברכה. תקשיבו, הפגיעה הגדולה שקרתה היום זה אש כוחותינו מכוחותינו. באמת? כן. זה מה שאנשים לא מספרים את זה. זה אש כוחותינו מכוחותינו. זה תאונה מבצעית של כוחותינו מכוחותינו, אמרו. בסדר, עוד תגיזוקת. בסדר, אני לא רוצה להיכנס לזה, כי זה באמת דברים שזה, אבל תדעו שזה פשוט מה שקרה שם, זה לא הצלחה של האויב, זה מכשלה של נעלי התנהלות והנחיות שגויות שהגיעו מלמעלה למעלה. זה לא דוץ, הכינו שם מטענים מסוימים לפוצץ, והיה ירי של המחבלים על איזשהו טנק, וגרם שהטנק ירה, ובגלל שאין הנחיות ולא היה תאום, ירה ברמה שפוצץ את המטענים, שעדיין החיילים לא הספיקו להתפנות. זה מה שהיה. אבל לא רוצה להיכנס לזה. התמוטט, קרס. זה הסיבה. עכשיו, כל זה התחיל מזה שניסו לעשות פעולה בכניסה לתוך מנהרות. עכשיו, אני אסביר לכם עוד פעם. אנחנו לא צריכים להכניס חיילים למנהרות. אנחנו צריכים להכניס מים למנהרות, פצצות למנהרות, גז, רעיל, לא משנה. אני אסביר את זה עוד פעם. כל ראש ממשלה שיש לו טיפת שכל בראשו, מתייעץ עם רב, עם ראייה רוחנית. יכול להגיד, יש חטופים, אין חטופים, חיים, לא חיים, נמצאים, לא נמצאים. אנשים, אני אסביר לכם משהו. היה פעם, אני לא זוכרת את זה, אני לא זוכרת באיזה רב זה היה. לא זוכרת את הרב. אני זוכרת רק את הילד. אני פשוט, זה דבר משנת קומו ותקומו, מי שצעיר. יוסה לשום אחר. ילד חרדי שחטפו אותו. יוסה לשום אחר. או האבא או האמא, אחד מהם במסגרת סכסוך גירושים, לא זוכרת מי מההורים, חטף את הילד. חטף אותו לארצות הברית. הילד נעלם, היה פה מודעות בכל ארץ, איפה יוסה לשום אחר, מי ראה את יוסה לשום אחר. הילדים היו אומרים לנו, תראו את הילדים, אם אתם יראו ילד שנראה ככה וככה, ויכול להיות שחיפשו אותו בתור ילדה, אני לא חושבת בתור ילדה קטנה. איפה יוסה לשום אחר? הלכו לאיזה רב, לא זוכרת איזה רב, השם יעזור לי, לא זוכרת. לא איתנו בוודאות. אמר להם, תקשיבו, נמצא ברחוב כזה וכזה, במרתף כזה וכזה, תיאר להם איך נראה הבית, רב שמעולם לא יצא את גבולות ארץ ישראל. אמר להם איפה הוא נמצא, הלכו למקום שהוא הלך, עצו, שלפו את יוסה לשום אחר מהמרתף. אז ככה גם מצאו את, ככה גם מצאו, הוציאו את הילדים מהקט. כן. את הילד שעכשיו הוציאו מהקט, כן. לפני שנתיים, כן. שנה. מלב טהור, לב טהור, כן. חרדי שהיה בתוך הקט, זה מותו דרך הרב. כן. איזה לא יודע. דוד, אבו חצירה. לא יודע. מנהריה. בקיצור, אז נו, לא רק איתו, לא יודעת אם איתו. צרות הברית, כן. אני לא יודעת מי היחיד שנשאר, אני לא יודעת מי נשאר, אני יודעת שיש להם את ו' צדיקים, ואני יודעת שאם מישהו רוצה, והוא מנהיג של מדינה והוא רוצה, הוא יקבל. הוא יקבל, זה הכל, הוא יקבל תשובות, הוא יקבל תשובות. עכשיו. עכשיו, כן, יש פה חשיבות, וכתוב את זה בפרשה, לקחת את הגופות. מה זאת אומרת? יש גופות. כתוב פה בפרשה, ויקח משה את עצמות יוסף. כן. כי ישבה את בני ישראל, פקוד יפקוד אתכם, והעליתם את עצמותיים מזה איתכם. זה יש. ואם זה לא ניתן? תקשיבי, עוד פעם, שיתייעצו עם אנשים בעלי ראייה. זה. שיתייצו עם אנשים בעלי ראייה. אני יכולה להגיד לך, אני חזרתי ואמרתי, ואני אחזור ואני אגיד את זה 1,000 פעמים.
משפט של יוצא שואה שלמדתי מסבא שלי, שהם אמרו האפר וה מי שברא את האבן ואת הברזל הוא יחיה את האפר של היהודים בתחיית המתים. נכון. גם יהודים שלא נשאר מהם שום דבר. נכון. זה דבר שהיה הסבא שלי כל הזמן, הניצולים שהיו כולם אומרים, כי היו הרבה ניצולים שלא, הרבה ניצולים, כן. את יודעת, נזכרתי שכשהוא נפטר, לקחתי את כל החפצים שלו, מה שהיה לידו. אז אחד הדברים שהיה לידו בזה, שהיה לו בכיס של המכנס, היה לו חוברת תיקון הברית. כן. היה מאוד חשוב לו הנושא הזה של תיקון הברית, חוברת של השובבים. וכן, כן, כן. חוברת של תיקון הברית. כאילו... כן, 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 כן. אני אמרתי, אין דבר כזה זה. עכשיו, מגיע פה בפרשה, דיברתי על שני דברים עצובים בפרשה. דבר אחד זה העצם היציאה. דבר השני זה המצב ללא מוצא שנמצאים. הקדוש ברוך הוא לא מביא אותם דרך הנקבה, דרך הנקבה של הקליפה, כי הוא יודע שהם לא יעמדו בזה. תראו אותנו, אנחנו עכשיו כאילו כביכול חזקים, לא עומדים בזה. אנחנו קמים לבוקר, אני לא צריך לצאת מהמיטה. אני לא צריכה, ריבון עולם, מה זה? ואתה רואה את הפרצופים וכולם צדיקים. אתה רואה פרצופים של צדיקים, אתה רואה פרצופים של מלאכים, אתה רואה פרצופים של מלאכים, הרוגי מלכות, הרוגי מלכות, הולכים עם אמונה, יודעים שזה מלחמת מצווה. ממש על קידוש השם הם הולכים, ממש. כן, וממש מסירות נפש, תראה לי את הפרצופים, מלאכים, אומרת לך, ריבון עולם, מה זה? וכאלה צעירים, אתה אומר לעצמך, מה זה, מה זה? זה כאב לב כזה גדול. אז אנחנו לומדים בזה, הם יצאו ממצרים אחרי שקדשו אותם שם, לא יכולים לעמוד בזה בחיים. מצד שני, הוא הביא אותם למצב בלתי אפשרי. גם אנחנו היום במצב בלתי אפשרי. אין לנו איך לסגת. איך תסגי? אין לך לסגת. אין לך לסגת. לא יכולה לסגת. יש לך שמה הרי פוטנציאל. אני אמרתי לכם מה שראיתי בחלום, ואמרו את זה מומחים אסטרטגיים. אחר כך הייתי בהלם שהם ראו את זה. אני פשוט ראיתי את זה ברגע של חלום ורגש. הם ראו את זה במין חישוב קר של תכלס. אמרו, הם תכננו 5 חזיתות שלא יהיה. הם תכננו לבוא אלינו גם מעזה, גם מהצפון, גם מלבנון, גם מהמזרח, גם מהזה, מבפנים, ואופה, הכל. והשם עשה איתנו חסד ניתוק. עכשיו, אנשים לא מבינים את זה, שזה עוד המתקת דינים מה שהיה. זה עוד המתקת דינים. אז אין לנו איך לסגת. מה עושים? כתוב לנו, מה תצעק אליי? מה תצעק אליי? הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה תצעק אליי? דבר לבני ישראל וישאו. מה זאת אומרת? פתאום, תצעקו. תצעקו, מה זה תצעקו? כי הוא אומר להם, תקשיבו. אל תיראו, התייצבו וראו את ישועת השם אשר יעשה לכם היום, כי אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עד עולם. מה זאת אומרת? כל המשנות נופלות. המשנת הראשונה שנפלה לפני 3 שנים, הרופאים. עכשיו תדעו לכם, אני אומרת את האמת, שנתלה מהם הרשות לרפא. מי שהולך אליהם היום, הם פשוט לא מרפאים. הם לא, קודם כל לא יודעים כלום. זה פשוט לא יאמן. אין הבחנות. בן אדם מגיע חולה, לא יודעים מה יש לו. זה הזיה. אני פשוט מכירה מלא אנשים חולים בגלל כל ההיסטוריה. אני אומרת לכם את האמת, הם לא מאבחנים. גם שמאבחנים, מאבחנים על השטויות. גם שמאבחנים שטויות, הם לא יודעים לטפל. נותנים טיפולים לא מתאימים. ואנשים, מי שמנסה לסמוך עליהם... זה שרק סימפטומים, לא נגד מה? לא רק סימפטומים. בואי אני אספר לך משהו. אני קיבלתי לפני די הרבה שנים, קיבלתי איזושהי תרופה. קיבלתי תרופה, ובאמת עזרה לי. והיא כבר שנתיים פשוט לא עובדת. לא עובדת. עכשיו, כל שנייה שהלכתי לרופאה, היו מחליפים לי אותה באיזשהו גרסה, איזו ורסיה אחרת של התרופה הזאת. אני כבר שנתיים תקשיבי, אני שנתיים בסרט. שנתיים בסרט עם זה. עכשיו, זה משפיע על כל מיני דברים, כמו קצב לב. וואי. שזה בעיה, שאתה לא יכול יותר מדי לדפוק עם זה משחקים. וכל מיני זה, כמה פעמים נפילות, כמה פעמים התעלפויות. וחייבת התרופה? עכשיו, אני פשוט, מה שהבנתי בחודש האחרון, רק הבנתי, זה ירד לי הסימון, שלא יעזור לי כלום. לא תבוא לי ישוע מהם. פשוט לא תבוא לי. אחרי כמה פעמים אני... ואם תפסיק את זה? אם אני אפסיק אותה מיידית, אני יכולה... פגרים מתים. אני עכשיו עושה פשוט... פשוט עושה עכשיו... לא, זו תרופה מסוכנת. זו תרופה מסוכנת. אני פעם, נספר לכם סיפור, נסעתי פעם לאילת לחופש, ושכחתי את התרופה.
לקחת תרופה בבית. עכשיו, אני מתקשרת לרופא שלי, היה לי אז רופא, מתקשרת לרופא שלי, אומרת לו, תקשיב, מה אני עושה? שכחתי את התרופה. לקחתי בבוקר, אבל כאילו, יש לי עוד מינונים תכף. הוא צורח לי בטלפון, אתה נורמלי, הכנת לי תרופות, הכנת לי עליו. 3 דקות אחרי זה, בן אדם עם אופנוע מוריד לי את התרופה בפתח של המלון. אתם לא, אני לא צוחקת איתכם. ככה, ברמה הזאת. בן אדם עם אופנוע, 3 דקות אחרי זה, אמר לי, את לא יכולה, עברו 6 שעות, עברו 6 שעות, גול ביסטריה, עברו 6 שעות, עברו 6 שעות. כאילו, עכשיו, הוא שלח לי, הרופא שלח לי מיד, הגיע כזה של, תראו את האופנוע הזה של האיחוד הצלה עם הצ'קלקה מעל, הגיע כזה אחד לפתח של המלון, תוך 3 דקות. וואי, זה משהו רציני. כן, אני לא צוחקת, I'm not kidding. I'm not kidding בכלל, כאילו. כן, אבל השאלה איך תפסיקי? יפה. אבל אני, מה שהבנתי, זה שאחרי כמה מקרים בשנתיים האחרונות עם התרופה הזאת, הבנתי שאני פשוט, התרופה לא עובדת יותר. כאילו, זה לא רק שהרשות שלהם לרפא, זה גם התרופות שלהם, כאילו השם ביטל להם את הכוח. עכשיו, אני אומרת לשם, הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לחיות. אבל אתה חייב לעזור לסדר את הסיפור הזה, כי אני לא יכולה להפסיק אותה בבת אחת, כי להפסיק אותה בבת אחת, אני לא אעמוד, כאילו, אני לא יכולה לעמוד בזה. התחלתי להפסיק אותה, ברוך השם, בהדרגה, והשם יעזור, יעשה נס, תתפללו עליי, לא צוחקת, תתפללו עליי, it's not joke, כאילו, no joking בכלל, it's not joke, כאילו, זה אמת, אבל אני מאמינה שברגע שהשם נתן להם, עכשיו, רק תהיה בקשר איתו. נכון. ותעשה כמה שאתה יכול יותר, יותר, יותר מצוות. נכון. תחשוב טוב, והדברים מסתדרים. נכון, נכון. עוזר לך בכל הכיוונים. נכון, נכון. אז אני יכולה להגיד לכם שהרופאים זה התמוטט ראשון. אחרי זה בתי משפט, אני אומרת בתור מי שיוצא ונכנס לבתי משפט, אז זה היה מה שהולך בבית משפט. אז לא, זה הזיה. כאילו, אם אתה בא עם מישהו לא צודק, אתה כולך שמח. אתה בא עם אנשים צודקים, עם תיקים נכונים, עם דברים נכונים, הם מחליטים החלטות שאתה שם ירחם. אתה אומר לך, איך זה יכול להיות? מה, הם לא רואים את האמת? הם כאילו מישהו עיוור אותם, אתם רואים שופטת. זה לא כאילו, זה ממש ככה. תקשיבו, הייתי באיזה מקרה. הכניסו מישהו למעצר, בכלל לא היה צריך לתבור. כן, כן. כל מיני דברים לא רואים, מזוהים. גילה איזה מין מכשיר, איזה מטען. כי אכל, אם מישהו היה מפעיל אותו, אפילו ילד בן 14, אם היה לוחץ שם על הכפתור, היה את כל החיילים שבבסיס היה מחסל שם. כן. הוא ציצה לחבר שלו, והוא אמר לו, מה אני אעשה עם זה? זה נמצא על הגשר, וזה מופנה לכיוון בסיס של חיילים. הוא הלך והסביר לו איך לפרק את זה. ואמרנו שהגשם זה למשטרה, הולכנו זה לתחנת המשטרה, מה עשו? עצרו אותו. יאה. זאת אומרת, התעללו בו. לא, גם, גם. השיטו אותו ארום, עיקרו אותו, עושם אותו בין מחבלים, אומר, המחבלים התייחסו יותר טוב ממני, נתנו להם אוכל. למה עצרת בזה? אמיתי, למה עצרת בזה? למה לא זה שיש בן אדם שחילץ איזה 15 חבר'ה מתוך המסיבה, נכנס עם נשק איזה, בא לתחנת משטרה, עצרו אותו כי הנשק שלו בלי רישיון, הרישיון שלו פג. הוא היה עצור 3 ימים, כי הנשק שלו, הרישיון שלו פג. לא, אז פשיטת רגל של מערכת החוק, פשיטת רגל של המשטרה, פשיטת רגל של המדינה, של מערכות המדינה, אנשים היום מאמינים פה לממשלה, כאילו זה לא יודעת מה, סוג של אלוקות, רואים שעכשיו מחליטים החלטות של מטומטמים, תימסו בהם, תעיפו אותם, תזרקו אותם לפח, באמת, תראו את הרמטכ"לים האלה, תראו איזה שטויות, תראו את זה. למה נכנסתם שם איזה 2 נשים בתוך הצוות הזה? לא יודעת אם זה נשים, לא יודעת אם נשים, צריך פשוט להכניס את זה. אני אסביר, קדושה, אני אסביר. לא, קדושה, קדושה. לא משנה נשים, גברים. לא משנה, אני אגיד לכם את האמת, לא משנה מה יש לך בין הרגליים, קדושה. זהו, קדושה. אנחנו פשוט איבדנו את ההבנה. ארץ הקודש היא ארץ קדושה. אתה מתנהל לו לפי הקודש ומתפלא שאתה חוטף. עכשיו, אין לנו איך. אנחנו חייבים להיות בשיא הקדושה. עכשיו, יש המון מפלגות דתיות במשרד. תראי, אני אגיד לך משהו. קודם כל, קחי מפלגה ותביני שמפלגה היא לא בהכרח קשורה לאמונה. עכשיו, מה המלאק היה עושה? שהמלאק היה נלחם בעם ישראל, מה הם היו עושים? המלאק זה עם שמטריס נגד הקדוש ברוך הוא. זה עם טפילי שנמצא בתוך עמים אחרים, והוא שם, הוא תמיד מטריס נגד הקדוש ברוך הוא. יש לנו שני ברורים קשים בפרשה הזאת. אחד, ערב רב,
שעלה איתם, והשני זה מלחמה בעמלק. לכן אני אומרת, הפרשה הזאת יש בה המון סגולות. יש בה את השם עין בית ועיסה ויבוא וית. יש בה את פרשת המן של הפרנסה. יש בה את קריאת ים סוף, שירת הים, הכל שמות מלאכים מימין השמאלה. נעשה בעזרת השם מחר בלי נדר על זה שיעור, על כל השמות מלאכים וכל הזה. איזה סגולות, איזה יופי, איזה זה. בסדר, נעשה שיעור ארוך מחר. בקיצור, עמלק היה, הוא לוקח אותם, היה קורט להם את הברית, וזורק אותה כלפי שמי, אומר, זה הברית שלך, הנה, כך. בבקשה, כך. היה רואה אותם שהם נימולים, היה קורט להם את הברית ומרים אותם למעלה. מעיף אותה למעלה, מטריס בפני הקדוש ברוך הוא. עמלק זה עם יחיד שיש בו חוצפה לטריס בפני הקדוש ברוך הוא. עכשיו, מי זה עמלק? עמלק זה שילוב שמזרע גם עשיו, וגם ישמעאל, בכל בדרך של ניאוף ועריות, בן של אמא, אמא עם אבא, אמא ילד, אמא זה, הכי גרועים שיש. לא ניסויים, אף שום דבר שם לא ניסויים נורמליים, הכל זה כל מיני ניסויים בבני אדם. ויצא התפלץ הזה, שזה גימטריה ספק, שזה גימטריה מר. והמר הזה, אנחנו צריכים לגלות את החלק הרם שבנו כדי להחריט אותו. עכשיו, שימו לב, כתוב לנו מלחמה על השם בעמלק מדור דור. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לנו בסוף, זכור ואל תשכח. מה זה זכור ואל תשכח? גם זכור, גם אל תשכח. למחות את זה, עכשיו, מה זה דור דור? כשהאדם הראשון חטא, כתוב, האדמה תצמיח לנו קוץ ודרדר. עכשיו, מה זה קוץ ודרדר? הסברתי שארץ, יש ארץ למטה, שזה הארץ שלנו, זה אנחנו עושים עכשיו פירות, המצוות שתלויות בארץ, וטו בשבט, והארץ, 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 זה הארץ שלמטה. ארץ זה שם אלוקים במילוי א', א', למד פי, למד מם ד', א', א', י' ו' ד', מם, גימטריה ארץ. אוקיי? זה ארץ. אבל כנגד הארץ למטה, יש ארץ למעלה שממנה צמחות הנשמות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מביא את הנשמות בשדה של הנשמות, מצמיח אותן. עכשיו, מה זה לדור ודור? דרדר. נשמות הדרדר האלה, זה נשמות של עמלק שעושים את הדלת רש. מה זאת אומרת? אנחנו אומרים שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הם, עם אחשימם, רוצים לקצוץ את האחד, את הדלת של האחד, להפוך אותו לרש. כן, כן. הם רוצים לקצוץ אותו, זה קוץ ודרדר, הם רוצים לקצוץ אותו ולעשות את הרש, את הדלת רש, ואז להגיד אחר, אחר, אחר. זה המלאק. וכל הזמן, איפה היה אלוקים שלכם, ואיפה היה אלוקים שלכם, וזה, כל הדבר הזה, זה המלאק. זה על ידי הספק, לעשות לך מחשבה, אולי יש, הנה, תראו, חגש אני מתגבר שאני מדברת על זה. יש אלוקים אחרים. כאילו, תחשוב, האלוקים שלך לא איתך. זה וזה מה שאומר, וזה מה שאומר אמן הרשע, זה הרי אמן זה המלאק, זה אמן האגגי, אגג זה המלאק, יש לנו מלחמה איתם בדורות, עד שהקדוש ברוך הוא יגמור תיקון אדם הראשון, יגרום להם להיכחד, זה אנחנו כל הזמן צריכים להתעסק איתם, אין לנו שקט מהם, היה לשאול הזדמנות, זו הזדמנות פה להחריט אותם, וכיוון שהוא לא ניצל, אנחנו פה איתם תקועים, ולא רק זה, אמרתי, הערב רב נולד בתוכנו עכשיו, והמלאק הזה גם כן יש פה ושם, גם בתוכה, לא רובם לא בתוכה, זה ברוך השם, אבל יש גם מזה יש לנו גם מזה, ראיתי איזשהו סרטון של איזשהו דוכן של תפילין, שאישה עוברת, והיא רואה את הדוכן, עכשיו הדוכן עומד ריק, תפילין כאילו בכניסה לחנות, היא לוקחת את התפילין, היא חוזרת אחורה, לוקחת את התפילין, זורקת אותם על אדמה, מתחילה לקפוץ עליהם, היא צריכה, ריבון, כאילו, מה זה, אם לא המלאק? מה את רוצה? מה כאב לך תפילין? מה זה היה? מה זה? אז היה. פשוט הלכה, היא פילה אותם, ותחילה כבר, איך פשוט תקלט את הדברים האלה? בתל אביב. לא, אני אגיד לכם את האמת, זה לא רק התל אביבים, אני אגיד לכם, אני כל הגישה הזאת מפחידה אותי. למה? אני לא יודעת אם, הרי זה לא הולך אחד ואחד כנגד אחד. זאת אומרת, הייתי יודעת בביטחון, ירד ברק מהשמיים, יוריד את מי שצריך להוריד, וקפצה, אין בעיה, יורד ברק מהשמיים, שלום, גברת פאק, על הרצפה. אבל זה לא הולך ככה. זה לא הולך ככה. זה לא... כן. כן. להניח תפילים. כן. מתי זה היה?
כן, היה עכשיו לא מזמן, כן, כן, כן. בגלל זה אמרתי, חזרנו, חזרנו. המוח הגיוני. אז רגע, אז עכשיו רגע. אז הוא אומר להם, עכשיו, חלק מהאנשים אומרים, לקחתנו למות במדבר, מה זאת עשית לנו? עכשיו, מה זה מה זאת עשית לנו? מה זאת עשית לנו? מה וזאת זה מה זה כנגד הוו שמאיר בשם ההוויה, וזאת זה כנגד השכינה. מה זאת עשית לנו? גם פה אומר מה זאת עשינו. הפכת אותנו לעם שעושה את הבירורים של השכינה. עושה את הבירורים של העם. עכשיו, בירור זה קשה. אם אתה נופל במשהו קטן, אתה מפספס, אתה חוטף. זה לא כמו עמים אחרים. אתה חוטף, הם לא מבררים כלום, אתם לא מבינים, בגלל זה ככה טוב להם, יורד גשם מתי שהם רוצים, יורד, לא יודעת מה, יש להם נפט, חופרים באדמה, יוצא נפט, כל מיני דברים שלא קורים לנו עם אח שימן, לא קורה לנו, למה לא קורה לנו? ככה מבררים, אנחנו הכל לפי המעשים, לא מספיק נקיים, חוטפים מכות, רבים אחד עם השני, חוטפים מכות, מקטרגים אחד לשני, חוטפים מכות. הנה, תראי איזה... עכשיו... עד עכשיו לא למדו. עכשיו, כל מה שעברנו, לא למדו. אני רוצה עוד דבר קטן, רוצה עוד דבר קטן אחד, על ה... יש לי חבל. יופי. אז הוא אומר להם, אל תיראו. התייצבו וראו את ישועת השם. ברגע שהקדוש ברוך הוא החליט איזה רגע אחד שהוא הופך את הכל, אנחנו נתחיל לראות את הניסים אמיתי, על אמת. את הניסים כמו שאנחנו היינו רוצים לראות. עכשיו, אני פותחת קצת ספר, כי אי אפשר בלי זה, אני פותחת קצת חסד לאברהם, וזה קשור, הכל קשור להכל. אני אדבר בעריכות על הסגולות של ויסה, ויבוא ויץ, זה בעזרת השם, בלי נדר, מחר, וגם על הנושא של הסגולה של השירה, שירת הים, שזה דבר מדהים. כי מצד אחד, השם נותן לנו את המכות, מצד שני, השם נותן לנו את הכלים, לשדד את המציאות ולשדרג אותה. אבל אני כן רוצה לדבר על הנושא הזה, סוד אמיתה, הגלות והמטר, מחסד לאברהם. אם לא חטא האדם הראשון שאכל מעץ הדעת עוברה, שהיה מעורב, היה עושה את הזיווג בליל שבת, היה נפרד הטוב מהרע לגמרי. היה הטוב צף למעלה, וכל הרע היה בעולמות משל עצמו. אנחנו לא יכולים להכיל מציאות כזאת היום. הכל מורבב בטוב ורע. יש לנו משהו רע, יש בו משהו טוב, יש בו משהו טוב, יש בו משהו רע. וכיוון שחטא, נשארו הכל מעורב ונפלו ניצוזות הקדושה מעורבים בתוך הקליפה. וכל המסעי המצוות אשר עושה האדם כל ימי חייו, וגם המיטה, הכל לצורך הבירור של ניצוזות הקדושה מהקליפה. ואחרי שהושלמו כל הבירורים, אז יבוא משיח במהרה בימינו אמן. וזהו עניין המטר שיורד מלמעלה וגורם להוציא את הצמחים. כי מי נתן אותם הצמחים שיוצאים מן האפר האחור הזה? אלא הם ניצוסות קדושה שמעורבים בתוך הקליפה שהיא האפר, ויוצאים החוצה. ועניין הבירור הוא כי יורד עליהם אור עליון מהקדושה שלמעלה, זאת אומרת, הגשם הוא מסמל אור רוחני שיורד על האדמה מהקדושה, ולכן ניצוסות הקודש אשר במקי הקליפות עולים לקראת האור היורד ומדבקים ומתחברים ועולים. והנה המטר הוא אור עליון היורד מלמעלה, שהם מים דוחרים. וכנגדם עולים המים מנוקבין שהן הניצצות. וזה אומר לך, אין לך טיפה יורדת מלמעלה, שאין שתי טיפות עולות מלמטה. משום שניצצות אלו, שהן מן הקדושה, הם אסורים בכבלי ברזל בעמקי הקליפה. הכבלים שנקראים, זה כבלי ברזל, המבצע שאנחנו מציעים בו חרבות ברזל. כן. אמרתי לכם, ברזל, ראשי תיבות, בלעה, רחל, זלפה לאה. כל הנקבות אסורות בזה. והם מתאבים וחושקים לעלות אל מקורם, ולא יכולים לעלות עד שיהיה להם סיוע מן העליונים, ואז עולות בחשק גדול שתי טיפות כנגד כל טיפה שיורדת למעלה. ולדעת שכל טובתנו תלויים בזה הבירור, כי כשיושלם יבוא משיח צדקנו, והבירור תלוי במטר, ולכן לא נזכר עונש גדול בתורה כמו מפאת המטר. וזה... כתוב, נתתי מטר ארצכם בעיתו. במטר תלוי ביאת משיח, וזה כתוב גדול יום הגשמים, מיום קיבוץ גלויות. כי מה שייכות זה לזה, אלא קיבוץ גלויות עצמה, הוא קיבוץ כל הניצוצות האלה ששבועים בגלות. ולכן גדול יום הגשמים כיום קיבוץ גלויות, כי הוא הקיבוץ גלויות עצמו. וזה שכתוב בתהילים, שובה אדוני את שביתנו כאפיקים בנגב, תהילים קכ"ו. והנה עיקר הבירור תלוי במצוות הנוגעים בארץ. כשאדם חורש בשור או חמור, או זורע כלאיים, גורם שהארץ תוציא מעורב טומאה וקדושה.
וכשהם שומרים המצוות, מתברכת הקדושה בפני עצמה, וזהו לעובדה ולשומרה, אלו מצוות עשה ומצוות לא תעשה. ולפי זה מתברכת הארץ. ויש אדם שכל מעשיו טובים ומידותיו טובות. והוא אדם עם שורש טוב, ומחמת זכותו באה לו גם נשמע צדיק לסייע אותו, והוא מקיף עליו, וזה טוב בכל. ויש בן אדם הכל רע. המידות שלו רעות, הנשמה שלו רע, וקליפה חופפת עליו. ויש אדם שרע במעשיו, במידותיו, טוב. וזה, יש לו חלק מה, יש לו קליפה מסביב, אבל יש לו פנימיות טובה. ויש אנשים שיש להם ככה באילנות. כן, עכשיו, מה ככה? התאנה היא כנגדה שמתבהר שהכל טוב. כנגד הפרי של התאנה, כי אוכלים את כולו. הכל טוב. ואילן סרק, הכל קליפה. ויש אילנות שהפרי שהוא המוח הוא מלגו בפנים, כמו האגוז, והכלי שלו קליפה לא אכילה. קשה, מרה, לא אכילה. ויש כאלה שהקליפה היא נמצאת בתוך הפרי. אתה אוכל פרי רך טעים, ופתאום מפתע באמצע כמו זית, יש לך פתאום מפתע גרעין, יכול לחנק איתו. אז וזה כל אחד מהם הוא כנגד, כנגד הסוגים של האנשים, כנגד הבירורים של הנצוצות קדושה. והעובד עבודה זרה דוחה מעליו את הקדושה ונשאר הקליפה. ולכן נקרא הצועה. זאת אומרת, שנפלו ניצוצות בכל הבריאות, יש בהם שנפלו מבחינת הדומם, לפי שהם שבעה מלאכים, יש שבעה מתכות, זהב וכסף, חסד וגבורה, זהב וכסף, חסד וגבורה, נחושת, תפארת, בדיל, נצח, עופרת עוד, כסף חי, יסוד, ולכן נקרא חי, ברזל, מלכות. ולכן זה המלכות, הסברתי, אז זה מלכות דקליפה, ולער הבית מלכות דקדושה, קודש הקודשים. עכשיו, החרבות ברזל זה לשחרר את המלכות של הקדושה שכלואה בתוך הקליפות. זו הסיבה שזה כל כך קשה, כי אני צריך להיות מאוד קדוש בשביל לעשות דבר כזה. מי נותן את השמות? השם נותן. איך הם קראו לעצמם חמאס? בואי, למה מכל הדברים קראו לעצמם ומלא הארץ חמאס? למה קראו לעצמם חמאס? מכל השמות. למה קראו לעצמם חמאס? אני חשבתי את זה, אמרתי איך זה יכול להיות שככה הם קראו לעצמם? הם קראו לעצמם כביכול. אז איך זה יכול להיות? זה לא הגיוני. השם נתן להם בראש להם לקרוא לעצמם בשם כזה נורא, זה נורא. אבל השם נתן להם את זה בשביל שהטבע והמהות שלהם, אתה תבין אותם. מפחיד. אבל זה הקדוש ברוך הוא זה. ואז הוא אומר, וכן נפלו ב-70 אומות, עם ישראל בגלות, ולעיקר אחיזתם שהטיל נחש זוהמה וחווה על ידי היסוד שלו, לכן במצרים שירבת הארץ נתערבו שם הרבה ניצוצות, על כן גלו ישראל לשם, והשכינה עמהם להעלות את אותם ניצוצות אשר שם. ולכן יצרח הקדוש ברוך הוא יתברך בעצמו להיכנס בתוך טומאת מצרים, להוציא הקדושה, כי יש קליפה שאפילו המלאך, אם יהיה שמה, יתאחז בו ויתגשם. ולכן הוא צריך שיהיה אני ולא מלאך. ועל כן הצטוו ישראל בפרשה שלנו, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם, בפסוק שלנו, אומר להם משה, אתם לא תוסיפו לראות אותם. הפעם הזאת יש את המלחמים, זה בירו אחרון, לא יהיה עוד מלחמות, לא יהיה עוד מבצעים, לא יהיה עוד עניינים, זהו זה, סתו. אין גם נסיגה, אתם רואים שאין שום אפשרות הגיונית, חייבים לגמור את הסרט הזה. אי אפשר, חייבים לגמור את הסרט הזה, אי אפשר להמשיך ככה. אז הוא אומר, אתם תבינו, ואז אחרי שיצאו, בפרסיה, יצאו כל הניצוצות משם, אני מקווה שמאוד מהר. מקווה שמאוד מהר, לתחושתי מאוד מהר. קרה משהו גם בצד שלהם, בקליפה של הכוכבים. קרה משהו גם בצד שלהם. עכשיו, אני מאוד מקווה, נכנס כוכב פלוטו לתוך ההשגחה של מה שנקרא מזל דלי. וזה התחלה של עידן חדש. עידן הוא מתחלף כל 2160 שנה. נכנסנו לעידן נדלי. עידן נדלי הוא, הכוכב פלוטו הוא כוכב של הרס. זאת אומרת, הוא מתחיל משהו חדש, אבל לפני שהוא מתחיל משהו חדש, הוא הורס את הקיים. זאת אומרת, מחיקה גדולה בכל העולם של הדברים הקיימים. עכשיו, מה שה-2160 הזה, זה גימטריה 10 פעמים ראיו. ראיו זה השם שהוא גימטריה גבורה, גימטריה יראה. זאת אומרת, זה גבורה מאוד מאוד גדולה
שנכנסה לכל העולם, שהיא סיום של גבורה אחת והתחלה של גבורה חדשה. עכשיו, כמובן, להם יש איזו השפעה בלי שהם יכולים לעשות שום דבר. מה זה אומר במזל דלי? מזל דלי הוא מזל שאחראי על שינוי, כאילו, על עלייה רוחנית. על רוחניות, כאילו, עלייה רוחנית. עכשיו, שוב, עלייה רוחנית, מה שהם רוצים, אני הסברתי את זה כל הזמן, הם רוצים עלייה ברוחניות בלי לעבוד. הגדודו. וזה לא יכול להיות. עכשיו, הם חושבים לנצל את זה כמקפצה, לחזק את הכוחות שלהם. כי הם חושבים שהם רוחניים. אני אסביר את זה עוד פעם. אחד הבעיות בבלבול של המוחין, שהרבה פעמים אנשים רעים חושבים שהם טובים. זה עולם שלנו, עולם שקר. רגע, אבל מדברת על הגויים? אני מדברת, גם בתוכנו יש את זה. למה? זה, יש לך הרבה אנשים, יש לך את זה בכל מקום. רוחניות של אני אמשוך אורות, ואני לא עושה כלום. אני כאילו אמשיך את החיים שלי, אני אהיה זה, ואני רק כדי אמשוך אורות. כאילו, אני אמשוך את האור של הקדוש ברוך הוא, אבל אני לא עושה שום דבר, לא עושה, לא עבודה של מידות, ולא עבודה של, ולא עבודה של זה. עכשיו, יש לפחות מושכים, בצורה כמו שהם מושכים. הם מושכים. לא, אנחנו, הכוונה. אנחנו רק על ידי עבודה של מידות ומצוות. לא, זה לא קשור אליי. זה, ברמת העיקרון, הלוואי במצב אידיאלי, וכולנו היינו עושים את זה. כאילו, יש הרבה אנשים עובדים על המצוות, לא עובדים על המידות. הרבה עובדים על המידות, לא עובדים על המצוות. במצב האידיאלי, אנחנו צריכים מידות מצוות, גם וגם. ואז אנחנו מושכים, אם אנחנו עושים את זה נכון, הרי השם הזה, וישא, ויבוא, וית, זה נקרא שם עין בית. עין בית זה מידת החסד. עכשיו, אם אני מחברת את העין בית ואת הרעיו, אני מקבלת את המילה עיבור. עיבור זה שנוצר ולד חדש, מוחין חדשים. עכשיו, הסברתי את זה שכל שנה יש בה עיבור. מה נולד? אנחנו רואים מה נולד. אנחנו יכולים בשנה הזאת לעשות משהו שהוא לא ניתן לעשות אותו כמעט אף פעם. בדרך כלל אפשר לעשות אותו רק ברוחני. זה נקרא עיבור על עיבור. אנחנו, נקרא עיבור שני. יש את זה, זה מושג בקבלה, קשה להסביר את זה, זה קצת דברים מופשטים. בגוף אנושי, השם עשה שאישה נכנסת להיריון, יש לה עיבור, נולד ולד. במושג הרוחני אפשר לעשות עיבור, ואז עיבור נוסף, שגורם לוולד להתעלות עוד מדרגה. אז זהו. עכשיו, אנחנו, מה שאנחנו יכולים לעשות עכשיו, יש לנו את ט"ו בשבט, שהוא גם ראש השנה לאילנות. עכשיו, מה זה האילנות? האילן זה עץ החיים. זה האילן. בזוהר קוראים לזה עץ החיים, האילן. עכשיו, ט"ו בשבט לא היה חג מפורסם, זה חג שמקובלים היו חוגגים אותו, כי זה בסך הכל מצוין למעשרות. זה אין לזה איזשהו, זה ראש שנה למעשרות. זה לא איזה משהו, it's not something, זה. כל הפעולות של הסדר ט"ו בשבט, והקריאה של הפרשות, וההתכווננות, והתפילה, וההתחדשות של הלבנה שיש, והמילוי של הלבנה שיש בט"ו בשבט, כל הדברים האלה, מושכים אור של חסד, בדיוק קוראים תמיד בט"ו בשבט, זה מכוון שקוראים את הפרשה הזאת בדרך כלל, יש פרשת בשלח, גיב אור טק ליד פחות או יותר, הפרשה הזאת, ואז אנחנו מושכים חסד ויכולים לעשות, השנה יש צירוף של הט"ו בשבט והשבת שירה הזאת, שאפשר לעשות עיבור שני, מה זאת אומרת? כל מה שטעינו ושגינו מראש השנה ויום כיפור, כמו שאנחנו יודעים, אנחנו אוכלים את הפירות של זה, אפשר לבקש מהקדוש ברוך הוא לתקן בתמימות, בט"ו בשבט. במילים שלנו? במילים שלנו. במילים שלנו, להגיד השם, אנחנו יודעים שאנחנו עשינו טעות כעם, לא כאינדיבידואל. כן. רב, גם כאינדיבידואל, אבל קודם כל כעם. כל מה שקרה בראש השנה, עשרת ימי תשובה והשיא של זה ביום כיפור, היה טעות אחת גדולה. אנחנו מבקשים שאתה תעזור לנו לתקן את הטעות הזאת. יש פה חלון, יש פה חלון הזדמנויות לעשות עיבור שני. הדבר שבדרך כלל לא קורה. לא על ידי איסורים ולא על ידי חלאים, אלא על ידי פשוט שהקדוש ברוך הוא, מי נתן לאדם לב? יכול להוריד בשנייה אחת את עורלת הלב מכולם. בשנייה אחת, ולא צריך על ידי איסורים, אפשר להיפלא מהשם דבר. יכול להוריד לנו בשנייה אחת את עורלת הלב, שאנחנו נראה נכון. אם אנחנו רואים לרגע אחד אנחנו רואים נכון, מי ימשיך לעשות שטויות פה? אם לרגע אחד נראה את האמת, אנחנו פשוט חיים בשקר כזה גדול. מי נתן לאדם לב? מי נתן לנו עיניים? מי נתן לנו אוזניים? יכול לתת לנו לראות אמת, לשמוע אמת. מי נתן לנו אותם? אז הוא אומר,
ויש קליפה קשה שאפילו אם המלאך יש שם, לפיכך שהוא צריך שיהיה אני ולא מלאך. ועל כן נצטבו ישראל לא תוסיפו לראותם עד עד עולם. כי נתברר כל הקדושה שיצאו ישראל ממצרים משם, אחרי שיצאו בפרסיה יצאו כל הניצוצות משם. אבל בבבל, שיצאו במטמוניות, עדיין נשארו שם ניצצות. לכן כל העולה מבבל ארץ ישראל עובר בעשה, ועל כן נגזר על ישראל שהשתעבדו בהם 70 אומות כולם, להוציא את הניצוצות שנפלו בכל אומה ואומה. אמרו רבותינו זוכן לברכם, שאם יהודי אחד נשבע בידי אומה אחד, כיוון שגלה שם אותו יהודי, די. והרי מעלה עליו כאילו נשתעבדו שם כל ישראל, כי די באותו יהודי לעלות מה שנפל שמה, כי כפי המועט שנפל באותה אומה תספיק ביהודי אחד. ועל זה הוצרכו ישראל להתפזר בארבע רוחות העולם לעלות הכל. אז מה זה אומר לנו? מסקנה, שאנחנו מתפללים על השבויים וחטופים, לא להתפלל רק עליהם, להתפלל על כל היהודים שמפוזרים בכל העולם שיעלו לארץ ישראל. בשנייה שהם יתחילו לעלות, אפילו שלא כולם יעלו, יהיה תנועה, יהיה גיים צ'יינג'ר. מה זאת אומרת? השכינה תוכל לקבל כוח לעשות פה את העבודה, ואז לאט לאט יהיה התהפך הנהפוך הוא הזה של הגויים. זאת אומרת, ככל שיהודים מגיעים משם, הם לוקחים איתם את הניצוצות של הקדושה, את האורות שלהם, את האורות שלהם, לוקחים את הפרנסה של השרים שלהם, לוקחים את הפרנסה, את האורות שלהם. מספיק שנשאר שם משהו, עדיין כבר זה, כבר זה נותן כוח לאותם אימח שימם. והנה כל הבירור שהאדם עושה בחייו הוא במעשה המצוות ובאכילתו. אבל במותו, שיצאה נשמת צדיק מהגוף, הנשמה היא בלא לבוש הגשמי. ואז אין אחיזה לחיצוני בנשמה, והיא נכנסת בתוכה משברת כל הקליפות, מלקטת ניצוצות כפי כוח הצדיק שמת ומעלה אותם. זאת אומרת, צדיק גדול במותו יותר משבחייו, וזה שאמרו גדולים צדיקים במיטתם יותר מבחייהם, משכת חולין, שהצדיק יכול לתקן מיד. מה זאת אומרת? כאשר אדם באמת הצליח להיפטר מהעולם הזה, צדיק. מה זאת אומרת? כל אדם חי, הבירור שלו, מסע מצוות ואכילה. זה מה שיש לו. מצוות, חסדים, אכילה. זה מה שיש לו. נגמר, אם הוא היה צדיק, השם נותן לו כוח לברר, להמשיך לברר ניצוצות. לכן הם יכולים להתעבר בבני אדם, לכן הם יכולים... אחד הדרכים שאני חושבת שהקדוש ברוך הוא יעשה בגאולה, מתוך ההבנה שלי על הפסוק, ושבו לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. זה לא מה שאתם חושבים שהילד בא מהגן ואומר, אמא בוא נשמור שבת. למרות שגם זה יש. יש לי משפחה אחת שלמה שילד אחד הוציא מהקליפות, יש לי אחת ילדה שהחזירה גם כן. דורי דורות, כן, כן, כן. יש לנו, יש, לא מדברת על הפשט, זה פשט. אני לא מדברת על זה שיש כאלה שהנה, אנחנו תכף מסיימים. אנחנו שתי דקות. כי הוא בא לקחת אותה. בסדר, נגמר לנו הזמן, הכל בסדר. אני גם, זה, באמת, יש לי... אני אחזיר אותה. שתי דקות, לא, הכל בסדר. זה קצוב, זה ככה צריך. מושגח מת השם. אז יש לנו את הקטע הזה של לב בנים אבות, לב אבות אבות פשט. אבל מה הדרש? הדרש שאבות על בנים זה הגלגולים. הנשמות של הגלגולים. עכשיו, לב אבות על בנים, אבות זה שחורים חטאנו, אבינו, פשענו, אנחנו ואבותינו ואנשי ביתנו. הכוונה שלנו זה הגלגולים. לא דווקא אנשים הפיזיים, mom and dad. כאילו, זה טיפה יותר עמוק מזה. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא יכול לתת לנו עיבור של אותם הגלגולים שאנחנו היינו, ולהחזיר אותנו בתשובה דרך זה, להוריד לנו את הקליפות שלנו דרך זה. ומה זה לב בנים על אבותם? אני אגיד את זה בכאב, כל אלה שהלכו על קידוש השם עכשיו, שיהיו מליצי עושר עבור כל המשפחות שלהם, וההורים שלהם, והצאצאים שלהם, והצאצאים שלהם, וכל הזרע שלהם מכל הדורות, שיחזירו את כולם בתשובה, את כולם, שיחנו, ויהיו מליצי עושר על כל עם ישראל שיזכו, שאתן שם ייתן להם כוח להכניס בכולנו יראת שמיים אמיתית, חסד אמיתי,
ביטחון אמיתי בקדוש ברוך הוא, אמונה אמיתית, שנעשה את הדברים באמת לשם שמיים הכל, בזכות כל מי שמסר נפש עבור עם ישראל, בזכות כל הצדיקים והצדיקות בכל הדורות, בזכות כל אלה שמסרו עכשיו מהדורות האחרונים את נפשם בשבילנו, כפרה על עוונותינו, כי זה הלכו כפרה עלינו. גם מירון זה הכפרה גדולה, גם זה מה שהיה היום זה הכפרה. אל עם ישראל, תדעו לכם, היה צריך להיות דברים הרבה יותר גרועים, אני לא רוצה לדבר, כי זה רק להגשים את זה בפה, לא רוצה לדבר מה היה צריך להיות. מפחיד. אז הוא אומר, וזה כאשר אדם ישלוט באדם הרע. מה זאת אומרת? קוד, האדם של האדם ידע לשלוט באדם בלי על שבתוכו. כי בתוך כל אחד מאיתנו יש אדם, יש אדם בלי על. אז זה, וזה האדם באדם לרע, ראשי תיבות בית למד עין, בלה מוות לנצח. ולכן הצדיקים עוברים בפטירתם בגיהנום, ומעלים ניצוצות אשר שם. וזה עוברי בעמק הבכה. וזה מה שנראה לי. זהו. ברוך ה' לעולם אמן ואמן. Thank you.